ערב טוב לכולם. אנחנו מתקרבים לקראת סוף החנוכה כבר, ברוך השם. החג שכולם כל כך נהנים לחגוג, ואף פעם לא הבנתי למה. דיברנו על זה שבוע שעבר, אמרנו איך בכלל חוגגים כזה חג? הרי כל מה שהיוונים רצו להשליט בעולם, הם הצליחו. הכניסו לנו את התיאטרון, את הספורט, את האמונה בגוף, את כל העולם הזה, אכול ושתוק ומחר נמות, קרקסאות, מה שנקרא בידור. באנגלית זה נקרא entertainment. כל מה שהם חלמו להכניס, הם הצליחו. אז מה אנחנו חוגגים ניצחון המכבים על היוונים? אפילו המכבים של היום זה 5 שחורים מאמריקה. גם על המכבים עשו בלוף. עבדו עלינו מכל הכיוונים. טוב, נמאס לי לדבר על זה, זו האמת. בואו נדבר קצת דברים יותר תכלס. אנחנו רואים באמת כמה דברים שאתם יודעים, כל פרשה יש בה כמה נקודות מפתח לחיים של היום. ברגע שאתה מתבונן בהם, אתה לומד מזה מוסר השכל לימינו. כי הרי ברור לכם שהתורה היא לא ניתנה חס וחלילה לאלה שחושבים שזה איזה ספר היסטוריה או משהו כזה. התורה מלשון הוראה שהיא מלמדת את האדם מה לעשות ומה לא לעשות. בואו אני אתן לכם כמה נקודות מפתח מפרשת ויגש שקראנו. ויגש אליו יהודה, זאת אומרת יוסף הצדיק הוא השליט במצרים, עלה לגדולה, באים האחים לקנות מזון, יש רעב בארץ. הם מדברים עם המושל המצרי, מה שנקרא בימינו שר האוצר, טרז'רי. הם לא יודעים מי הוא, למה כשהוא עזב אותם עוד לא היה לו זקן, בן 17 היה. ועכשיו הוא כבר איש מבוגר, נולד לו זקן. 12 שנה היה במאסר, ועוד 17, אז הוא כבר 29 מינימום. בקיצור, הוא כבר איש. יש לו זקן אבות, הוא מדבר לשון מצרים, יש לו כנראה גם את התחפושת של שר האוצר, בטח איזה כתר ומשרתים ובגדים מיוחדים, הם לא מזהים. והם כבר בכלל בטוחים שהאח הזה שהם שלחו, או כבר איזה עבד בזוי באיזה פינה, מכרו אותו לזנות או שהרגו אותו, כבר איך אומרים, נשכח מן הלב. זה המהלך פה. עכשיו יוסף מתעלל בהם. תשאירו פה את בנימין, הוא גנב את הגביע, כל מיני עניינים, עד שבסופו של דבר הוא מגיע לנקודה שהוא מוכיח אותם על המעשה. אבל שימו לב, יש כמה דברים שהם מאוד מאוד חשובים, שצריכים מהם להבין מוסר השכל לחיים. קודם כל אומר להם יוסף, ואתה אל תעצבו, ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי הנה. אחרי שהוא בא אומר להם, אני יוסף, איך זה קרה? איך פתאום הוא התוודה להם? כתוב, ויפול על צווארי בנימין אחיו ויבג. הוא חיבק את אחיו, שזה אחיו מאותו אמא ומאותו אבא. שאר האחים זה מאמא אחרת. זה אח שלו גם מאבא, גם מאמא. אז באמת, איך באמת קרה שפתאום יוסף נשבר? והתחיל, אז הוא בא אומר לבנימין, אומר תשאירו פה את בנימין, הוא אומר לבנימין אתה גנב. מתוך כדי השיחה בנימין התחיל להגיד לו, היה לי אח, קראתי לכל הבנים שלי על שמו. אז הוא כבר לא יכל היה לעצור את עצמו, אז הוא התחיל ככה לפקוט, וככה הוא נשבר ואמר אני יוסף. מה, תראו, ככה זה היה בדיוק, אני אקרא לכם. כיוון שראה יהודה ליוסף שאינו מתפייס, יהודה מנסה בטוב, מנסה ברע, לא הולך שום דבר. הוא לא נאתר לבקשתו לשחרר את בנימין. התחיל לומר לאחיו, מה אנו עומדים? למה אנחנו מחכים? ניסינו בשלום, לא הולך בשלום, צריכים לצאת לקרב. התחיל לומר לאחיו, מה אנו עומדים? מזה יוסף נתחיל ובפרעה נסיים. עכשיו לא יודעים שהוא מבין את שפתם. הוא אומר, אנחנו נתקיף אותו קודם, נהרוג אותו ואת פרעה, חזקים היו, ואנחנו משתלטים פה על המקום, אין לנו מה להפסיד, כן? כיוון שראה יוסף כך, שאחיו מוכנים למסור נפשם על אחיהם הצעיר,
הרי בו לא רק שלא מסרו נפש להציל אותו, הם גרמו לו לכל הצרה. אבל על בנימין מוכנים למות כדי להציל אותו. התחיל לומר להם בלשון רכה, איני רוצה אלא לדע מי נתן לו לבנימין עצה לגנוב את הגביע. תגידו לי בבקשה, מי לימד את הנער הצעיר הזה להיות גנב? כיוון ששמע בנימין כך, אמר לו, לא הם נתנו לי עצה ולא אני נגעתי בגביע. אמר לו יוסף, יישבע לי. תשבע, התחיל להישבע לו. אז במה הוא נשבע לו? נשבע לו באחיו יוסף, באח שהיה לו, יוסף, אחיו הגדול. אמר לו יוסף, מי הודיע לי שאתה נשבע על אחיך באמת? מאיפה אני יודע שהיה לך כזה אח? אולי אתה סתם ממציא. אמר לו בנימין, משמותיהם של בני אתה יכול לדע. אתה יכול לדעת, תראה את הבנים שלי, זה אחד קוראים לו ככה, הוא כמה אני מחבבו, עד כמה אני אוהב את יוסף אחי, שהוצאתי שמותם על מה שהראה לו. קראתי לעשרת בניי שמות שמביעים את אהבתי וגעגועי לאחי המת. כיוון ששמע יוסף כך, לא יכול היה לכבוש יותר את רחמיו, את, כאילו את הרגשות שלו, לבנימין בן אמו, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. ויגידו לו לאמור, עכשיו הם באים, הם חוזרים ליעקב, הם אומרים לו, עוד יוסף חי, מה שחשבת שבאמת תרוף תורף יוסף? הוא באמת זה לא נכון, הנה הוא חי. רבי שמעון אומר בגמרא, כך עונשו של בדאי. מה זה בדאי? שקרן. כך עונשו של בדאי, שאפילו דובר אמת אין שומעים לו. מי שרמאי, שקרן, אז עד שכבר פעם בחיים אומר אמת, אף אחד לא מאמין לו. כולם בטוחים שזה שקר. זאת אומרת, אפילו שכבר הוא באמת סוף סוף אמר לעניין, גם לא יאמינו לו. ככה זה המחיר של שקרן. אתה משקר פעם, פעמיים, שלוש, יצא לך שם של שקרן, אתה מחוק לכל החיים. עד היום אני זוכר אחד בתקופה שהיינו צעירים בארץ, שהיה איזה בחור אחד שהיה שקרן כרוני. לא הייתה יוצאת לו כמעט מילה אמת, אמת מהפה. עד כדי כך שעברו להם 20 שנה, ועד היום שרוצים להזכיר אותו, קוראים לו הנסב. אתם יודעים מה זה נסב בערבית? נוחל. כל מה שהם מספר זה שקרים. לא יכולה לדבר אמת. עכשיו אחד כזה יבוא ויספר לך בשבועה ובדמעות. אתה תאמין לו? כמה פעמים נפלנו במלכודת הזאת? אז אומר רבי שמעון, אומר בגמרא, אפילו הבדאי דובר אמת, אין שומעים לו. שכן מצינו בבניו של יעקב, שכזבו, פעם אחת הם אמרו ליעקב, תרוף תורף יוסף, הקרנה הקוטונת, נכון? תבלו את זה בדם של עיזים. כן, אמרו לו, הנה, מצאנו את זה תבול בדם. בתחילה האמין להם. בפעם הראשונה יעקב לא חשד שעושים לו כזה תרגיל. אז הוא מיד הם, מה, בנים שלי לא שקרנים, האמין להם שמצאו את הקוטונת תבולה בדם. שנאמר, ויקחו את קטונת יוסף ויקירה, ויומר זו קטונת בני. אבל באחרונה, אבל עכשיו פתאום באים אומרים לו עוד יוסף חי, אף על פי שדיברו אמת לפניו, לא האמין, שנאמר, ויגידו לו לאמור עוד יוסף חי, ויפוג ליבו כי לא האמין להם. פעם ראשונה שהם שיקרו, האמין להם. עכשיו שאמרו אמת, לא מאמין להם. זה כל מה שצריך, פעם אחת שאתה משקר, לא יאמינו לך יותר. עכשיו תשמעו דבר יפה. הוא אומר כאן, ואתה, יוסף אומר להם, ואתה אל תעצבו, אל תהיו עצובים, ואל יחר בעיניכם. מה זה אל יחר ב... מה זה חרון? חרון, אף זה, אל תהיו תיכעסו. למה? כי מחרתם אותי הנה, שלא יהיה רע בעיניכם שמחרתם אותי לפה. כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם. דרכו של הקדוש ברוך הוא, שהוא הולך להביא איזה מכה בעולם, הוא מוצא לבניו דרך מילות. הוא כבר מקדים מה שנקרא תרופה למכה. ככה הגמרא אומרת, כל גזרה שהקדוש ברוך הוא גוזר על יהודי, הוא לפני זה כבר מוצא לו דרך מילות. זה מה שאומרים כל בוקר בתפילה, ברוך שאמר והיה העולם, ברוך גוזר ומקיים. אותו אחד שמביא את הגזרה, הוא כבר קיים לך את הכוח,
כדי לעמוד בגזרה, כי אם לא כן, איך תעמוד בגזרה של השם, מישהו יכול לעמוד? אלא איך שגרם לך להפסיד סכום כסף גדול ואתה שבור ומיואש, כבר התוכנית שאתה לא יודע עליה כבר התחילה למצוא לך מקום עבודה אחר שבעוד שנתיים תרוויח פי 100. פי 100. אני זוכר על עצמי שאני באתי לאמריקה שנת 89, אז מה ידעתי? הייתי אחרי צבא, בן 21. הלכתי לחפש עבודה, מצאתי עבודה בבייגלס, בייקרים, מאפייה של בייגלס. עבדתי איזה שנה ומשהו, אחרי זה הייתה לי תאונת דרכים, שברתי את האף, שלושה שבועות לא יכולתי לעבוד. אחרי שלושה שבועות באתי לחזור לעבודה, הוא כבר אמר, מצטער, מה חשבת שאני אשאר בלי אופה כל כך הרבה זמן? הייתי צריך להביא מישהו אחר. הלכתי ל-50 מאפיות של בייגלס, 50. היה לי רשימה ברשימה, 50 מאפיות. לא ייתכן שאחד לא היה צריך, לא ייתכן כזה דבר. אחד חייב להיות צריך אופה, לא? הלכתי, קחתי תהו, חלק אומרים לי מיד לא, חלק מדברים איתך, אומרים לא, חלק אומרים תשאיר את הפרטים, אם נצטרך נודיע לך. בסוף, אחד לא היה לו עבודה בשבילי. נשארתי בלי כסף, לא יודע מה לעשות. אמרתי, מה אני אעשה? סתם פתחתי עיתון, התחלתי לראות מודעות. אפילו לא הבנתי מה המודעה. איך אומרים? זה נקרא Act of Desperation, צעד של ייאוש. עליתי על רכבת, נסעתי למנהטן לרעיון עבודה. זה בכלל עבודה בבנק, מחירות לבנק, צריך להיות מלומד, עם תוארים, עם ניסיון חיים. אבל אני ראיתי שאז היה כתוב לפני 25 שנה, משכורת 1,500 דולר בשבוע, ואמרתי, אני לא מרוויח את זה במאפייה בחודש, שווה לנסות. תראו איזה תמימות של נער ב-21. אז באתי לשם, וממש כנגד כל הסיכויים, באתי, אני נכנס, שואל אותי הבן אדם, הבאת לנו את הפיצה? המנהל שם ראה אותי לבוש ג'ינס, לבוש חולצה, חשב שאני הנער שליחויות של המסעדה. אומר לה, הבאת לכולם כאן את הפיצה? אני אומר לו, איזה פיצה? צוחק עליי, איזה אמריקאי עם פאה, טבעת ככה של הרווארד יש לו, אתם יודעים, איש חשוב, מנהל את הבנק. אמרתי לו, איזה פיצה? אומר לי, אנחנו הזמנו לכולם פה פיצה. אמרתי לו, לא, אני באתי בקשר לעבודה, מסתכל עליי בגיחוך. כולם שם חליפות, עניבות, תיקים. פתאום בא לו בחור צעיר, איפה גם אוניברסיטה לא יכול לגמור בגיל הזה. צעיר, מה עושה פה בכלל? לא הבין מה אני עושה פה, הוא מסתכל לראות אם אני נורמלי או לא. תשמעו מה זה, אז אנחנו מדברים, אז הוא אומר לי, תשמע, אתה בחור נחמד, אבל זה לא בשבילך עבודה, זה לבנק, ומה, יש לך רזמה, יש לך קורות חיים, מה? איפה עבדת, מה אתה צעיר, ואיפה למדת? דבר איתי, אני אכלה לו, אני עדיין לא מבין מה עבודה, מילא הייתי מבין מה עבודה, הייתי יודע מה לענות. אני אפילו לא יודע מה עבודה, אני רק יודע כסף משלמים טוב שם, זה כל השידעתי. בקיצור, באיזשהו שלטיונים שאדם, כתוב אפילו חרב מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. אבל זה אומרים לאחד שכבר אין לו אמונה, מחזקים לו את האמונה, הקדוש ברוך הוא יכול ברגע להפוך הכל. אבל לפעמים בן אדם אין לו מה להפסיד, כבר מצבו אנוש. מה יש לו כבר להפסיד? איך אומר שמשון אמר, תמות נפשי עם פלישתים, אני כבר אבוד. תן לי, אני מוריד את כל אלה יחד איתי. מה יש לי כבר להפסיד? דחף, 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 התמוטט האצטדיון. אז אני אמרתי, מה יש לי כבר להפסיד? באתי עד לפה. ראיתי שהוא מגחך עליי. זה המזל שהקדוש ברוך הוא גלגל, הוא יכול היה להגיד לי את זה בצורה רצינית וקרה, להגיד לי, זה לא בשבילך, סע מפה, שלום, מה הייתי עושה? כלום. אוכל את הלב והולך. אבל כיוון שהוא גיחך, אז הגאווה הישראלית שלי נפגעה. אנחנו מדברים על שנת 90 בערך, כן? נתתי מכה על השולחן, ככה, הוא ככה, היה רציני. אמרתי לו, כל מה שאתה עשית בחיים שלך, אני עשיתי ביום אחד. ככה אמרתי לו. הוא הסתכל עליי, אומר לי, מה עשית? עדיין מגחך. אמרתי לו, אני הייתי בחיל האוויר הישראלי, לפני שמטוס F-16, 50 מיליון דולר עם טילים ופצצות וכל מיני מערכות היה עולה לאוויר 6-7 פעמים ביום היה צריך חתימה שלי
הבנת? אני בגיל 19 חתמתי על מאות מיליוני דולרים ביום. אתה בחיים שלך היית אחראי על מאות מיליוני דולרים? אומר לי, או, oh, you Israeli? have a seat. שב בבקשה. מה, היית בחיל האוויר? לא אכפת לו בכלל מהעבודה, דבר, ספר. משהו יצא לי חיל האוויר. אומר לי, טוב, אתה רוצה לבוא לקורס מחר? מחר ב9. Be my guest. שכח מני, לא רזמה, לא קורות חיים. כבר התבייש. הוא צחק עליי. כבר נעים לו עכשיו להתחיל לחקור אותי מאיפה. שמע חיל האוויר, אמר תבוא. עכשיו אני בא לקורס. אני יושב שם. בסדר, צעד ראשון כנגד כל הסיכויים, נכנסתי. אבל אני לא מבין כלום. אז מדברים שם אנגלית טכנית, זה לא אנגלית של סרטים, של רחוב. אנגלית טכנית, אנגלית של אוניברסיטה, של חוזים. אני לא מבין מה הם מדברים בכלל. עכשיו אני יושב שם 3 ימים, אני לא מבין מימיני ומשמאלי. זה לא פשוט, זה אימור גדול. תראו מה זה. אבל היה שם חסיד סאטמר. היה לו את הכובע הפרווה הזה. חסיד סאטמר, וחסידי סאטמר לדבר איתם עברית זה כמו גזר דין מוות בשבילם. הם אלרגיים, הם לא יכולים לשמוע עברית. עכשיו מה אני אדבר איתו? אנגלית, הוא מדבר יידיש, יידיש, אני מתחיל לדבר איתו עברית, והוא מתחמק ממני, אני עוד תמים, לא הבנתי שהחסידי סאטמר האלה אלרגיים לעברית. אז אני יושב לידו, מדבר, איך קוראים לך? אומר לי ברנרד. ברנרד. אני מדבר איתו עברית, והוא בעל כוחו מסתכל שאף אחד לא רואה שהוא עונה לי בעברית. שם אתה מדבר עברית, אתה בחרם. אז הוא מתחיל להסביר לי מה העבודה, בעברית. עכשיו אתם יודעים, יש לו עברית של התורה, לשון קודש. מדבר איתי ויומר וזה, וככה אתם יודעים. אמרתי, טוב, אני לפחות קולט מה הוא אומר. התחיל להסביר לי מה העבודה, מה התכלית של העבודה, כאן זה מחירות, צריכים להעביר לקוחות מבנק לבנק, עסקים. התחיל להסביר לי מה כל העניין. בקיצור, אני יושב שם, לא זוכר, בין שבוע לשבועיים היה הקורס, לאט לאט תפסתי מה קורה, וכבר ההוא שהיה שואל שאלות, כבר הייתי נותן תשובות לעניין. בסוף ההוא האיטלקי הזה שהיה אחראי שם, איזה ריצ'רד אחד, אני אומר לכם, זה היה כמו אתמול, אני מדבר 25 שנה, הוא נותן לי איזה קלסר, תיק, אומר לי, מזל טוב, התקבלת לעבודה, לא מבחן, לא כלום, ניסים גמורים. הוא אומר לי, מחר, אני אתן לך 4 לידס, 4 לידס, הכוונה, אנחנו נעשה לך 4 פגישות, שאני בכלל לא יודע מה זה לידס, מה זה לידס. אני עושה את עצמי ככה עם הראש וזה, כן, ואחר כך באתי, שאלתי אותו, מה זה לידס? אומר לי, מה? כבר הוא נותן לך מחר פגישות? איך זה יכול להיות? החסיד. בסוף, איך אומרים, נקצר, מכל הסיפור הזה, החסיד לא התקבל לעבודה, ואני התקבלתי. תראו איך הקדוש ברוך הוא, ברוך גוזר ומקיים. השם גרם לי שתהיה לי התאונה, שיפטרו אותי מהבייגסטור, שאני לא אתקבל לאף מקום. כל זה התגלגלתי להגיע לחברה במנהטן, לבנק, חברה בנקאית, סידר לי את החסיד הזה שגם רצה לעשות קצת כסף, כדי שידריך אותי, רק כל המטרה שלו בקורס הייתה רק בשביל לעזור לי. ככה הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. ברוך מזווק זיווגים. עכשיו אני הגעתי לאן שאני צריך להגיע, יצאתי לרחוב, שם זה כבר הממלכה שלי, ברחוב. התחלתי הודים, פקיסטנים, ספרדים, דבר, כל אחד מדביק לו את הקומקום, את המכסה שלו. ספרדים, דבר איתו על כדורגל, על ההוא ועל השחקן הזה ועל השחקן הזה, ישר הוא נהיה חבר שלך. הייתי בא לשחור, מדבר איתו על כדורסל, על זה, מדבר איתו על זה, ככה מתחבר איתה ומתחיל להביא חוזים. עכשיו אני גם לא יודע איך למלא את הניירת, תבינו, זה נגד כל הסיכויים, לא יכול להיות 1 למיליון, לא יהיה. אני לא יודע למלא את הניירת, אני עכשיו בא לפגישה עסקית, והבן אדם מסכים לחתום עם הבנק שלי, ואני לא יודע איך מסתכלים על הניירות אפילו, כל כך הרבה חוזים. השם שלח לי איזה שחור אמריקאי עם סבלנות, לא יודע מאיפה היה לו, 4 שעות לימד אותי על החוזים. 4 שעות, תראו מה זה, השם הכניס לו בלב, אתה צריך לחתום פה, וזה אתה נותן אחד ללקוח, וזה אתה שומר לעצמך, וזה הולך לבנק, ופה אתה רואה, וצריכים ככה, ואחר כך צריכים לתת לך צ'ק. הסביר לי את הכל, ואני רושם לי ככה בעברית ראשי פרקים, ולמדתי. איך אומרים, זרקו אותי למים העמוקים, התחלתי להתגלגל, כעבור 6 חודשים הייתי המנהל שם. נהייתי המנהל שם.
בקיצור, זה סיפור שלא היה, לא יכול להיות בארץ הדמיונות כזה סיפור. לא היה מעולם כזה דבר. וככה התגלגלתי. זה מה שנקרא ברוך גוזר ומקיים. הקדוש ברוך הוא כבר ביום שהייתה לי התאונה, כבר הכין את החסיד הזה שיסתכל בעיתון ויראה שיהיה ושולח אותו למנהטן, לרעיון, שיבוא ביום שאני אגיע. אחר כך העולם מתנהב, רק אנשים עיוורים, עיניים להם ולא יראו. עיניים להם ולא יראו. כל אחד חושב, מקרה, איך אומרים, I got lucky. הייתי ברגע הנכון, במקום הנכון. בן אדם, הגמרא אומרת, אפילו ממזר מקצה אחד של העולם, הוא לא יכול להתחתן עם אחת רגילה. וממזרת מקצה השני של העולם, הקדוש ברוך הוא מביא אותם ומזווג ביניהם זיווגים. שני ממזרים, הם לא יודעים. הוא ממזר, היא ממזרת, הם לא יודעים. הם יכולים להתחתן? הגיעו אחד לשני, ממזר וממזרת, מתחתנים. אז אומר, הקדוש ברוך הוא מכין עכשיו תרופה. יוסף אומר להם, אל תדאגו. הקדוש ברוך הוא כבר שלח אותי לפה חלק מהתוכנית. שעוד מעט כולכם תגיעו לכאן כי יש רעב בעולם. הוא כבר שלח אותי להכין את הקרקע. אומר הארי הקדוש, מה שייך אל תתעצבו. מה אכפת לו אם הם יהיו עצובים? אדרבה, זה טוב להיות עצוב שאתה עושה תשובה. מה טוב, לצחוק? מה רע בלהיות עצוב? בן אדם עכשיו בא לעשות תשובה, הוא מתחרט על מעשה שעשה. מה עדיף, שיבכה או שיצחק? כתוב לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תפזה. לא כתוב לב צוהל ושמח, אלוקים לא תתקה. מה כתוב? לב נשבר ונתקה. הכוונה מדוכה, שבור. אחד שבוכה בתשובה, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את שערי דמעה לא ננעלו. אבל אחד שבא שמח, זחוח, ככה, אין לו שום בעיה. אז איזה מין תשובה זאת? סתם בדיחה הכל. אז מה יוסף אומר להם? אל תתעצבו. ועד רבה, צריך להגיד להם, זה טוב מאוד, תעצבו, תעשו תשובה, אבל אל תדאגו, הכל היה בהשגחה. אבל אף על פי כן, הוא אומר להם, צריך להגיד להם, תעשו תשובה. מה אומר להם? אל תעצבו ואל יחר בעיניכם. אומר הארי הקדוש, תרחיקו ממכם שמץ של עצבות. למה? למה? כי למחיה שלחני אלוקים לפניכם. השם שלח אותי לפה להכין לכם פרנסה. טוב. הצדיק רבי אהרון הגדול מקרלין היה אומר, השמחה כשלעצמה אינה מצווה. בתרי"ג מצוות כתוב מצווה להיות שמח? לא, רק על החגים כתוב, והיית אך שמח, ושמחת בחגיך. לא כתוב כל השנה להיות שמח. אז אין מחיוב מתרי"ג מצוות להיות שמח. השמחה כשלעצמה אינה מצווה, ואף על פי כן בכוחה להביא לכל קיום מצוות התורה. אם אדם הוא מטבעו שמח כל הזמן, בעל אמונה וביטחון ולא עצוב ומדוכה, יש לו כוחות ואנרגיה ומחשבה חיובית, הוא יכול בקלות לקיים את כל מצוות התורה, בלי מכשולים, בלי מעצורים. העצבות אינה עבירה, לא כתוב בתרי"ג מצוות שאסור להיות עצוב. אך היא עלולה להביא לידי כל העבירות שבעולם. הרי איך השטן עובד? אדם עושה עבירה, קודם כל השטן, היצר הרע משכנע אותו לעשות את העבירה. עכשיו שאדם עשה את העבירה, כמה שניות אחרי הוא מתחיל להרגיש רע. תראה אותי עוד פעם, כמה פעמים הבטחתי שאני לא אעשה, כבר עשיתי תשובה, ביקשתי סליחה, עוד פעם נפלתי בחטא. עכשיו הוא כבר מתחיל לשנוא את עצמו. הוא יושב, יש כאלה מדליקים סיגריה, יושבים שעה מדוכאים, עצובים. יש כאלה בכלל, אין להם חשק לצאת מהמיטה כל היום, יש כאלה כבר לא באים לתפילה, לא יורדים לישיבה ללמוד ליומיים. ככה השטן עושה לך תרגיל מסרטים. הוא מפיל אותך בעבירה אחת, עבירה אחת, עם עונש אחד, אם לא תעשה תשובה. אבל אז העבירה הזאת מדרדרת אותך לעצבות, ואז שלושה, ארבעה ימים אתה לא עושה שום מצווה, לא מתפלל, לא לומד, אתה מפסיד אלפי מצוות. זה דרכו של השטן. קודם כל הוא נותן לך לחתור, אחר כך נותן לך כביכול ערעורים של עצבות, אני אפס, אני לא שווה כלום, וככה תדעו לכם, רוב הבעלי תשובה בעולם נשברים. מתחילים בהתלהבות גבוהה, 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 אחר כך מתחיל להם המכשולים, בהתחלה הקדוש ברוך הוא עוזר להם הכל, הכל עושים בשבילם, נותנים להם התלהבות, אש, אחרי חודש, חודשיים, שלושה, יש איזה רגיעה קצת,
ואז צריכים להתמודד בעצמם עם המכשולים, ואז הם נופלים, וכשחוטאים פעם פעמיים, מתחילה עצבות. מה אחרי כל ההתלהבות וכל הדרשות וכל מה שדיברתי ולמשפחה ולחברים, עכשיו אני אפס, חזרתי להיות חילוני, מה הולך פה? ואז מה קורה? הוא אומר, טוב, זה לא בשבילי, אני לא עומד במשימה, אני לא שווה כלום. ואז השטן חוגג, אומר, ראיתם איך עבדתי עליו? אומר לך, הרי אין לך רשות להיות עצוב בגלל המצוות. כל יום כיפור שאתה עושה תשובה, תפילת נעילה תפקה, כן. אבל מה, כל עבירה שתעשה, תתחיל לשבת פנים, תשעה באב, תהיה עצוב. העצבות זה מראה שחורה, זה מכניס את האדם לעולם שחור. מי שנמצא בעולם כזה, אין לו חשק לזוז, לקום מהכיסא, אין לו חשק לדבר, אין לו חשק לשום דבר. לא רוצה לבוא לחתונה, ולא רוצה שום דבר לעשות, ואומרים לו, בוא יש מצווה, בוא יש... כלום לא מעניין אותו. למה? הוא בתוך העולם השחור שלו, וממילא מצבו רק הולך ומדרדר. אומר להם יוסף, אל תעצבו, אסור להיות עצובים, ואל יחר הדבר בעיניכם, למה אם אתם עכשיו תהיו עצובים ותיחסו על המצב, איך הכל יתגלגל ככה, לא תזכו להבין את הסוד ואת הכוונה של הקדוש ברוך הוא, שבאמת כל זה היה חלק מהתוכנית. כי מי שעצבות, לא רואה את האמת של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו ממנו. תדעו לכם, העצבות זה מחיצה ענקית בין אדם לקדוש ברוך הוא. על זה גם בנויה תורת החסידות. הרי מה החסידים הביאו לעולם? מי בכלל היה צריך חסידות? מה, לא הייתה יהדות 3,100 שנה לפני שהחסידים, הבעל שם טוב, המציא את החסידות? אז למה היה כל כך צורך לזה? היה משבר נוראי באירופה. הייתה תנועת ההשכלה. התחילו יהודים ללכת לאוניברסיטאות של גויים, להוריד זקנים, להוריד כיפות, להתחיל לחלל שבת. התחילה תנועה של נישואי תערובת בגרמניה, עד שהגיעה ל-80% נישואי תערובת לפני פרוץ השואה. זאת אומרת, הייתה הידרדרות נוראית באירופה. התחילו לזלזל ברבנים, התחילו להיות נאורים, בלוריות וכו'. אתם יודעים, לא צריך, יש הרבה סרטים שחור לבן, מה הלך שם באותם ימים. ואז מה קרה? הייתה חלישות הדעת גדולה מאוד. התלמידי ישיבות הרגישו רדודים, הרגישו פרימיטיביים, הרגישו לא... עד עכשיו הם היו הראש, הם היו האליטה, כל מי שהיה בן תורה, היו מסתכלים עליו כמלאך, כל השאר היו אפסים, פתאום השתנו היוצרות. כל אחד שהלך להיות רופא, איזה מהנדס, איזה עורך דין, פתאום הוא נהיה חשוב, התחיל להתלובש חליפות, נוסע באיזה מכונית יפה, ומתחילים להסתכל על היהודי הגלותי כביכול, מסתכלים עליו בעיניים בזויות. היה משבר נוראי. אז באמת היה צורך להכניס את העניין הזה של חסידות. מה זה חסידות? עיקר היא בנויה על שמחה בעבודת השם, שאסור להיות עצובים, אסור להתייאש. החסידים, כדי להביא שמחה, התחילו לה, עד אז לאותו זמן היה לימוד תורה יבש. מה פירוש? לומדים. לומדים תורה פה, אין זמן עכשיו למשחקים. לא באנו לשחק ולרקוד ולשתות וויסקי. באנו כאן עכשיו ללמוד. רק מה? אנשים היו צריכים קצת משהו יותר מללמוד. היו צריכים איזה מין סוג של שמחה שהיה חסר. הקור הזה של אירופה, המזג הקר של האנשים שם, גרם שהרבה אנשים הרגישו שהם מפסידים בזה שהם לא הולכים לכל מיני מקומות שהולכים האחרים שירדו מן הדרך. תנועת ההשכלה של משה מנדלסון וחבריו, למי שמכם יודע קצת היסטוריה, לפני 220 שנה בערך. ככה התחיל החורבן באירופה. אז באו החסידות, התחילו לעשות התוועדות, יש צדיק, כולם מסביבו, מנגנים בכלי זמר, שרים, רוקדים, שותים קצת יין, שחר, זאת אומרת, ממש חינגה אמיתית, טישים, עד היום יש להם טיש, עד אור הבוקר. ואז פתאום נהיה מין כזה הפנינג יפה כזה, כן? להבדיל מיליון אלפי הבדלות, שהגויים גם כן מתקבצים לכל מיני קונצרטים, למוזיקה, באים עשרות אלפים ורוקדים ושרים ומשתקרים וכו', כן? להבדיל, שוב אני חוזר, אין פה מה להשוות בכלל, אבל רק הרעיון של להתוועד סביב המוזיקה ולרקוד וכו', זה צורך שהאדם מרגיש בו. והם הכניסו את זה, ואז היהדות קיבלה מין ממד שכביכול לא היה לה. זאת אומרת, הכל היה קר ויבש באירופה,
למדו תורה, כולם היו מאושרים, גדלים בתורה, אבל לא היה הממד הזה של הריקודים, של השירים ושל השמחה, והחסידות פרסמה את זה מאוד בעולם היהודי, שאסור לאדם לעולם להיות עצוב, כל הזמן צריך להיות שמח, ועד היום אתם רואים שספרי החסידות, שהם כותבים ספרים לבעלי תשובה, אחי, אהובי, אסור להתייאש, אין ייאוש בעולם, כל מיני כאלה ביטויים, שהם כבר 200 שנה מאז, הביטויים האלה הם מה שהחזיקו הרבה יהודים לא ליפול. היום זה כבר שאלה אם צריכים את זה או לא, כי היום העולם השתנה לגמרי. זה כבר עניין שאפשר להתווכח אליו. אבל אז, לפי מה שלמדתי בספרים ובמה שהעידו אנשים יודעי דבר, אז היה לזה צורך גדול. ויש כאלה שהיום הם יהודים רק בזכות שהיה הדבר הזה, כי אם לא היה את זה, אולי הם גם כבר לא היה נשאר מהם זכר היום. טוב, נחזור לעניין שלנו. יוסף אומר להם, אין רשות להיות בעצב. וזה למדנו עכשיו. ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. רש"י כותב, ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק, בוכה על שתי בתי מקדש שיחרבו בשטחו של בנימין. שני בתי המקדש, הר המוריה, בית המקדש, בכותל, זה שבט בנימין. ובנימין על מה בוכה? על משכן שילו שחרב בחלקו של יוסף. אז שאלתי, תגידו, מה יותר הגיוני, שאדם יבכה על הבית שלו שנחרב או על הבית של אחיו שנחרב? האדם לא עלינו, עכשיו באו הנאצים, שרפו לו את הבית. ואחרי זה הלכו, שרפו את הבית של אח שלו. כואב לו, ודאי שכואב לו ששרפו את הבית. אם היה רק הבית של אח שלו, הוא היה בוכה יחד עם אחיו. אבל עכשיו ששרפו לו את הבית, את הכסף, את הפספורטים, את התכשיטים, את הרהיטים, הכל, הספרים, ספרי קודש, שרפו לו את הבית. יש לו עכשיו ראש לחשוב על הבית של אח שלו כרגע. עכשיו הוא בצרה של עצמו, מאיפה אני מתחיל עכשיו? אין לו זמן לצרות של אחרים. מה עכשיו בנימין בוכה על יוסף, יוסף בוכה על בנימין? כל אחד יבכה על האסון שעומד להיות בחלקו. אלא יש כלל ביהדות, הגמרא מסכת ברכות אומרת, כשם שמברך אדם על הטובה, כך חייב לברך על הרע. כי אין באמת כזה דבר רע. כל מן דעביד רחמנה לטב אבין. הקדוש ברוך הוא עושה כל מה שעושה עושה לטובה, לפעמים לוקח ימים, לפעמים חודשים, לפעמים שנים להבין. לפעמים רק בשמיים תבין. שתגיע לבית דין של מעלה, ולפעמים רק בגלגול הבא תבין. אבל תבין בסוף. סוף דבר, עדיד אדם להבין כל מה של... לקבל רשות שכל מה שלא ראתה אינו. הוא יבין הכל. הכל תבין. למה פספסת את הטיסה, למה התבטל השידוך, למה ההורים של אשתך מיררו לך את החיים, ולמה אשתך עברה הפלה לא עלינו, נפל לעובר. כל הדברים שמעיקים עליך, ואתה שובר את הראש, אתה לא מבין למה, ונכשלת והצלחת, איך נהיית פתאום עשיר, או איך באיזה מין, איך שאומרים פוקס, בפוקס של רגע נהיית מיליארדר, או בשנייה איבדת את הכל. הרי השאלות האלה לא עוזבות את האדם לרגע. לא עוזבות את האדם, אבל בשמיים הכל ברור, אז זה אומר מפורש, שהאדם רואה שמה מה שלא נתנו לו רשות לראות בעולם הזה. הכל מתברר. שמה זה עולם האמת. אין דילמות, אין מבוך. הרי יש את המבוך המפורסם של הרמח"ל. בפדובה הוא חי באיטליה, יש שם סגן כזה, מבוך, שמהמבוך הזה יש שם שעון. ראיתם פעם את חייו של הרמח"ל? שכאילו המבוך הזה זה תכלית החיים, שכולם במבוך וזה שמלמעלה רואה את כולם. אבל אלה שבתוך המבוך הם באמת לא רואים עכשיו. זה שמלמעלה רואה הכל, עוד מעט זה ייפגש עם זה, עוד מעט זה ייפגש עם זה, ושניהם יעברו ביחד ו... הוא רואה את כל התמונה, אבל אנשים לא רואים, כל אחד רואה את הצרה שלו כרגע, איפה הוא עומד ראש בקיר עכשיו. בקיצור, אדם חייב תמיד על כל מה שקורה לו, כביכול שנראה כרגע רע, רע, נורא עכשיו, נורא, טרגדיה. חייב לברך את הקדוש ברוך הוא, תודה רבה שזה רק זה, אני יודע שזה לטובה, אני יודע שמאז יצא מתוק. ככה אדם צריך לחיות. זה על מה? זה על הצרות שלך. מה עם הצרות של חברך? חברך עכשיו בטרגדיה. אתה בא אליו, איציק, באתי להגיד לך שאני מאוד מאוד שמח ממה שאני רואה שקורה לך עכשיו. התאונה הזאת זה דבר נפלא, יש לך מזל גדול. אני ממש מודה להשם ששלח לך את המסעית הזאת, שמאכל לך את המכונית, ואף על פי שפסדת 100,000 דולר למכונית ונשברו לך הרגליים וחס וחלילה עכשיו שנה לא תעבוד, אל תדאג, זה נפלא וממש, האיסורים שאתה עומד לקבל זה מתנה משמיים. בוא נראה אותך אומר את זה למישהו, מה יהיה? כן?
אז מה השאלה? על עצמך, מותר לך להגיד לעצמך את זה. אתה חייב לתרץ לעצמך שלא יהיו קושיות. השם עשה לטובתי, אין לי קושיות בכלל. אבל על חברה, החברך אסור לך להגיד ככה. אלא אתה צריך להרגיש את הכאב שלו. אתה צריך להרגיש את הכאב שלו. ואומר לך ככה, בנימין בוכה על יוסף, על שלי אין לי מה לפקוד. הכל השם עושה לטובה. ויוסף בוכה על בנימין. חוץ מזה יש עוד כלל. כל המתפלל על חברו, נענה תחילה. אם יש לך צרה ואתה מתפלל על מישהו שיש לו את אותה צרה, עוזרים לך משמיים יותר מהר. כשאתה מצליח לחשוב על צרה של יהודי אחר בזמן שלך יש את אותה צרה, מצבך טוב מאוד. האדמור מקלוזנבורג אחרי השואה ניצל בדרך מאירופה לפה לניו ג'רזי, לניוניון ניו ג'רזי, הוא בא, הקים קהילה. באונייה היו איתו 400 בחורים, והיה לו שני זוגות ציצית, אחת עליו, אחת בתיק. אמר להם, אני רוצה לתת לכם ציצית, אבל אני לא יודע למי, נעשה לוטו, אחד מכם יוצאים מספר ונראה מי זכה. אחד קם, קרא את החולצה שלו משני הצדדים, אמר לו, עכשיו יש לי 4 כנפות בבגד, כבודו חייב לתת לי את הטלית. אני מחויב בטלית, כי אין לי ציציות, אין לי מה לבוש. אמר לו, הרב, אתה צודק, באמת אני חייב, אבל אני כבר הודעתי לפני שאתה עשית את זה, שאנחנו הולכים לעשות לוטו. עושים לבחור מספר, אני לא יכול לחזור בי, את מוצא שפתיך תשמור, כתוב בתורה. אבל אם אתה כל כך לשם שמיים, אני בטוח שהמספר שלך יעלה בגורל. וכך היה. ואותו רבי המסכן הזה, רצחו לו 11 בנים מול העיניים, הנאצים עם אחשימם. 11 בנים, ליד העיניים. אתם יודעים מה זה? ויש הבדל שרוצחים לבן אדם ילד במקום רחוק, ורק מודיעים לו את הבשורה, כמו יעקב אבינו, עליו השלום, שמודיעו לו בנך, זה נורא, זה נורא. אין מה להגיד. זה אחד הדברים הכי נוראים שיכולים להיות בחייו של האדם. לאבד ילד או ילדה. אבל זה הרבה יותר גרוע לראות את הילד או הילדה מול עיניך נרצחים בצורה כזאת, נורא והיום. זה דבר שאדם יכול להשתגע ממנו לכל החיים. 11 רצחו לו מול הפנים. חנה ושבעת בניה, 7 בנים רצחו לה. כן, אבל חנה 7 והוא 11. עכשיו שהוא כבר בא לניו ג'רזי, הקים לעצמו בישיבה, בית כנסת, בא לו איזה אחד מחברי הקהילה שהוא בעצמו ניצול שואה. התחיל לפקוט על הבן שלו שהנאצים רצחו. רצחו לו בן אחד. בוכה, בוכה, והרבי 40 דקות בוכה יחד איתו. בסוף אומר לו, היהודי לרבי, אני לא מבין על מה אנחנו בוכים על עצמי. צריכים לפקוט על הרב. 11 בנים רצחו לרב, לי רק אחד. הרב הרבה יותר מסכן ממני. אמר להם, הרב חס ושלום. אמר לו, חס ושלום, אני לא מסכן, אני הכל בשמחה. הכל השם עשה למעני. אומר לו לרב, אז מה אתה בוכה עליי? אומר לו, אני נכנס לראש שלך ומרגיש את הסבל שלך ברמתך, ואני בוכה יחד איתך על הסבל שלך. אני לא בוכה על הבן שלך שנלקח, אני יודע שהוא בגן עדן וגם אתה תראה אותו בקרוב. לא על זה אני בוכה, אני יודע שזה לטובה. אני בוכה על זה שאתה כל כך סובל. אני רואה אותך ככה שבור וחסר חשק ואין לך אנרגיה ואין לך כוח. כל יום אתה בוכה. על זה אני יושב ובוכה אחי איתך. אבל אני אין לי את זה. אני אין לך מה לרחם עליי. שומעים? את הצרה של עצמו אין בעיה, אבל הצרה של חברו הוא בוכה יחד איתו. ככה היה פה בדיוק. יוסף על בנימין, בנימין היוסף. מדוע נתן יוסף לבנימין 300 כסף ולאחים לא נתן שום כסף? התשובה היא, החתם סופר, רבי משה סופר מהונגריה, הוא מדבר על הגמרא במסכת גיטין דף ממדלד, כתוב שם, אמר רבי יהושע בן לוי, המוכר עבדו לעובד כוכבים, כל עבד כנעני שיהודי קנה אותו, דבר ראשון מגיירים אותו, ואז יש לו דין של אישה יהודייה, אישה יהודייה חייבת לשמור שבת, חייבת לאכול כשר, לברך וכו', אבל היא פטורה מהרבה מצוות. כל מצווה שהיא תלויה בזמן, נשים פטורות. מצוות עשה שהזמן גרמה, שהזמן גרם אותה, נשים פטורות. למה? אישה, אם שהוא עובדת לעבודות הבית, לגדל ילדים, לא יכולה לעמוד
סקג'ואל בתוכנית יומיומית, משעה כך וכך עד שעה כך וכך, דברים משתנים בבית. השם פטר אותה ממצוות שקצובות בזמן. והעבדים הם אותו דבר, הם תחת עול של האדון, הם שרתים את האדון, אין להם זמן עכשיו ללכת ללמוד תורה בוקר וערב, שלוש תפילות ביום, דברים שתלויים בזמן, עבדים פטורים כמו נשים. אבל סוף כל סוף הם עברו גיור והם נחשבים יהודים. אז הגמרא אומרת, יהודי שמוכר את עבדו, עכשיו העבד הכנעני הזה שכבר נהיה יהודי, הוא מוכר את עבדו לגוי. שומעים? קונסים אותו, נותנים לו קנס, מה הוא? עד 100 בדמיו. פי 100 מהמחיר של העבד. כמה עבד שווה, התורה אומרת? 30 שקל כסף. זה מחיר עבד. 30 שקל כפול 100, כמה זה? כמה זה 30 כפול 100? 3,000. 3,000 שקל כסף. אומרים חז"ל ככה, תשמעו טוב. 30 שקלים ייתן לאדוניו, זה כתוב בשמות חף א', פסוק למד ב'. יוצא מכאן, שעל חטא מכירת יוסף, הרי האחים מכרו את יוסף לעבד לערבים, למדיינים ולמצרים. יוצא מכאן שעל מכירת יוסף לעבד, כמה כל אחד חייב עליו? 30. הם ביחד, כמה הם חייבים עליו? 30 שקל כפול 100, כמה זה? 3,000. כמה אחים השתתפו? 10. תחלק 3,000 ל-10, כל אחד צריך היה לקבל קנס של 300 שקל כסף. מה עשה יוסף? נתן לכל אחד מהאחים 300 שקל כסף, אבל מיד החרים להם את זה, כי הם צריכים להיכנס. אבל היחיד שלא מגיע לו קנס זה בנימין, כי עוד הוא לא היה בחיים, הוא לא מכר אותו. הוא היה בחיים, לא? לא. הוא היה בבטן, לא? עדיין בבטן היה. בזמן המכירה? לא. הוא היה בבית? לא, לא. בזמן המכירה כן, אבל בנימין הוא לא היה... בנימין... לא, בזמן... בנימין נולד בזמן המכירה, הוא היה... לא, רגע, בנימין, אתה צולק. בנימין היה בזמן שעשיו בא עם 400 איש, רחל הייתה בהיריון. כן, ויוסף באמת בזמן המכירה בן 17, בנימין היה בן 9, כן. בבית. אז כן, אז בנימין היה ילד, אז הוא לא השתתף במכירה, צודק. אז הוא לא השתתף במכירה. אז כיוון שלא השתתף במכירה, איזה כנס מגיע לו? הוא לא פשע. ממילא הוא קיבל 300 שקל כסף, זה החתם סופר, תראו איזה דיוק יפה. כי מה פתאום נותן לאחד 300 ולה? הרי אמר להם שהוא לא כועס עליהם, שלא יהיו עצובים. פתאום נותן לאח אחד 300 וזה היחיד שלא השתתף במכירה. אלא מה? אמר להם, רבותיי, משמיים, בן אדם שמוכר יהודי לגויים לעבד, מה העונש שלו? עדיף שתקבלו את העונש בעולם הזה, מאשר תקבלו אותו בעולם הבא, ששם הדין הרבה יותר חמור. עכשיו יעקב עומד מול פרעה. טוב, יעקב מגיע לפגוש את יוסף, מקצר. ויאמר יעקב, מעט ורעים היו שני ימי חיי. תגידו לי, אני אשאל אתכם שאלה. נגיד שעכשיו הרב עובדיה, בזמנו, עליו השלום, שהיה חי, היה נגיד שהבן שלו היה, עכשיו שמו אותו באיזה בית סוהר במצרים, והוא עכשיו צריך ללכת להיפגש עם מוברק, ולדבר איתו, כדי, איך אומרים, לסדר את העניין של הבן. אז הוא מגיע עכשיו גדול הדור, מול המלך הערבי, מוברק, ומתחיל לפקוט לו, החיים שלי, איך אומרים בפרסית, אני בדבח, אני מסכן, אני חרם עליי. איך אומרים הסורים, חרם עליו. שומעים? יעקב עומד עכשיו מול פרעה, מה זה הרשע עובד אלילים הזה? מי הוא בכלל? מה אתה בכלל עכשיו נותן לו נאום? מעט ורעים היו ימי שני חיי. שני זה הכוונה שנות, לא שני סוגי חיים. שנות חיי היו קודם כל מעט. מה מעט? 137. מה זה מעט? תשמעו טוב. בעל הטורים, שזה גאון כמו במספרים ולא היו בפסוקים ובגימטריות, הוא שואל, הוא אומר, הייתכן שיעקב בוכה על חייו? אם עכשיו היה בא איזה דתילוני, כיפה בגודל של אסימון או של שקל, כן? פנים משי, אפשר להסתרק במראה עליו, ג'ינס עם חורים, סנדלים מהקיבוץ, כן? ואיך אומרים, הפעם האחרונה שהוא שמר איזה מצווה היה לפני 16 שנה, 17 שנה, פוני, קוקו, לא יודע מה, כיפה מתחבט לו בתוך הטלטלים. יש הרבה כאלה, אני כבר נתקלתי בהם.
ואחד כזה עכשיו בא ועומד מול מלך, נגיד שמו אותו בפגישה מול אובמה, והוא מתחיל לפקוט לו. אני מסכן, איזה חיים יש לי, חיים קצרים, עלובים. הוא התבייש לפקוט למלך, נכון? איציק הדתילוני. עכשיו מול אובמה הוא יתחיל לפקוט, יגיד לו, מה אני מסכן, תראה אני איזה חיים על הפנים יש לי, אני עבודה משלמים לי בקושי 3,000 שקלים, אני על הפנים, חולף פרות כל היום בקיבוץ. מה יגיד אובמה? קחו אותו ל-evaluation, תבדקו שהוא נורמלי. מה יעקב עומד כאן מול פרו? מה עשות פה? הרי ברור לכם שזה לא מדובר פה, שעכשיו יעקב, שהשם מעיד עליו, שהוא הצדיק הכי גדול, וברך אותו, אני שמור עליך, בריתי איתך, לא יקרא שמך יעקב אלא ישראל, כל עם ישראל יוצא ממנו, 14 שנה למד בלי לישון בישיבת שם ועבר, כל הניסים שנעשו לו, חלום בלילה בהר המוריה, המלאכים עולים ויורדים, זה שער השמיים, איך אומרים, קחו את כל הרבנים בעולם ביחד, לא ישבו לה על האצבע הקטנה שלו ברגל. אז תקחו עכשיו איזה רב ענק, הוא ידבר ככה ליד אובמה, יתחיל לפקוד לו שהוא מסכן בדבח. לא יקרה כזה דבר, אין סיכוי. אמרתי לכם, איציק הדתי, לא נימה הקיבוץ, לא היה עושה את זה. קל וחומר לא גדול הדור. וקל וחומר לא יעקב אבינו. אלא מה הסוד? אני חושב בתורה זה כפשוטו, קופיקו, צ'יפופו, השפן קיבל נזרת. לא, כבר אנשים לומדים את התורה, חושבים שזה שייקספיר. אלא מה עשות כאן? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אומר לו ככה, תשמעו טוב, הוא פרעו עושה חשבון, אומר תראה איך שיעקב הגיע לארץ, באה לנו ברכה, הפסיק הרעב, הרי היו צריכים להיות 7 שנות רעב, 7 שנים טובות, אחרי זה בגזרה היה 7 רעות, אבל הרעות הפסיקו כעבור 2 שנים, איך שיעקב הגיע למצרים, תוך כמה ימים פתאום הבורסה קפצה ב-1000%, הרובל להפסיק להתמוטט, פתאום מחירי הנר, פתאום דברים קורים בשוק, מה הולך פה? וואו, התאוששות מדהימה. הבינו, זה אבא של הצדיק הזה, היהודי, שר האוצר, שהוא נכד של אברהם ויצחק, כל העולם ידע מזה אברהם הרי. כתוב, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, אמרו לאברהם. בקיצור, הרי מי זו אשתו של אברהם? חוץ משרה, הגר, היא הייתה ביתו של מלך מצרים. זאת אומרת, אמר לאבא שלה, עדיף שתהי זנב לעריות מאשר ראש לשואלים. פה תהי נסיכה בעם של כופרים ושל של איזה עם יש לנו פה. תלכי תהי עם הצדיק הגדול הזה, תהי שפחה שלא עדיף לך לחיות בבית שלו מאשר להיות כאן נסיכה. זה כל הסיפור של הגר, איך הגיע הגר פתאום לאברהם? הרי שפחה מצרית היא. אלא מה? פרעה ראה שיעקב נראה זקן מאוד. אז הוא פחד שוואו וואו, עכשיו הוא, אם הוא ימות לנו, כל הבורסה תתמוטט. מה? אז הוא מתחיל לחקור אותו, אומר לו, מה איתך? יעקב אומר לו, אל תדאג, אל תהיה פה, אל תפחד. אין לך מה לדאוג, אני רק נראה זקן. אבל אני, רק בגלל שהיה לי הרבה צרות, אנסו את הבת שלי, הבן שלי 17 שנה, הבן הכי אהוב שלי שהייתי לומד איתו יום יום נעלם לי, אח שלי רוצה להרוג אותי, בא אליי להרוג אותי, שלח את הבן שלו, הבן שלו שדד אותי, לא השאיר אותי בלי כלום, השאיר אותי בלי כלום. עברתי הרבה צרות בחיים, בגלל זה הזדקנתי, כי הצרות מזקינות את האדם. אני אספר לכם סיפור וזה נסיים. יש לי איזה בן דודה אחד, שאחרי שהוא היה קצין בכיר בצבא, אדם מאוד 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 חכם, יש לו ראש גאוני כזה במתמטיקה, הוא היה קצין רציני בשריון, במלחמת לבנון, ואז אחרי הצבא, הוא הלך לעסקים, החליט להיות מוכר סיטונאי של מכשירי אלקטרוניקה. פתח לעצמו חנות ענקית של אלקטרוניקה, מערכות סטריאו וכולי, באבן גבירול שם בתל אביב. אני פעם אחת הייתי במקום, לכן אני זוכר את המקום, מקום גדול, מלא בציוד. אבל הוא לא היה מוכר לצרכן, הוא היה מוכר סיטונאי. זאת אומרת, חנויות היו קונים ממנו. היו מזמינים ממנו 20 טלוויזיות, 30 וידאו, אז היה וידאו עם קלטות כאלה, עם טאפ.
עם סרט, כן? אתם עוד חלקכם רק נולדתם. אז ככה היה העולם. היו קונים במכשירי אלקטרוניקה והמערכות סטריאו גדולות כאלה, בגודל של בית. 20 חלקים, עד התקרה, כן? ככה זה היה, אני זוכר את זה. והוא תוך תקופה קצרה מאוד של פחות משנה, התחיל לגלגל סכומים גבוהים מאוד. ופתאום רוב הקליינטים שלו היו ערבים מהשטחים. קונים ממנו מכשירים ולוקחים את זה לשטחים. פתאום פרצה אינתיפאדה. עכשיו הערבים חייבים לו מאות אלפי שקלים. צ'קים דחויים, עכשיו יש אינתיפאדה. כל הערבים, הצ'קים שלהם חזרו, אף אחד לא שילם. אי אפשר לבוא אליהם. אינתיפאדה, עוצר, מלחמה. כמה חודשים הוא לא יכל לקבל את הכספים, מסכן פשט את הרגל. הפסיד את הכל. עכשיו, מהרגע שפרצה אינתיפאדה, אני ראיתי אותו כמה ימים לפני, היה בחור נאה, גבוה, שחור, שער שחור, הכל 100%. חודש אחרי, מהרגע שהפסיקו לשלם לו והוא התחיל להיות לו צרות, פגשתי אותו חודש או חודש וחצי אחרי, לא יותר. כל שערו הלבין תוך חודש וחצי. אתם מאמין? אתם שמעתם פעם בן אדם שהראש שלו היה שחור לגמרי, כמעט לגמרי, ובחודש וחצי מהצרות נהיה לו כל השער לבן? מרוב שהיו נושים רודפים אחריו, וחוב של 4,000 שקלים הגיע למעל מיליון שקל תוך תקופה קצרה מאוד. דופקים לו בבית, הוצאה לפועל, מרביצים לו מכות, מסכן. והוא בעצם קורבן של המדינה, כלומר, המדינה יצאה למלחמה והוא שילם את המחיר. אבל מי אכפת לו? זה המדינה, זהו זה. אתה מקבל את הטוב, קבל את הרע יחד איתו. אין פה עכשיו למי להתלונן, כן? זה רק מראה לכם כמה שאדם יש לו צרות, כמה הוא יכול להזדקן מהר בגללם. לכן לפעמים אתם רואים אנשים שהם עשירים גדולים ולא היה להם צרות בחיים. היה להם רופאים הכי טובים, אכלו אוכל בריא, טוב, טיפלו בהם. יש להם המון כסף, אין להם דאגות, כלומר מבחינה כלכלית. אתה רואה אותו בגיל 90, הוא נראה שהוא מוכן למשחק טניס של אחר הצהריים. יש אחד כזה במנהטן, אומרים עליו שהוא שווה 15 מיליארד דולר. יום אחד העוזרת, שזכיתי לקרב אותה קצת לדעת, לחזור, להחזיר אותה בתשובה דרך הסרט הראשון של האינפורמציה האלוקית, היא עובדת אצל המיליארדר הזה בבית. מיליארדר יהודי, היהודי הזה נתן 100 מיליון דולר תרומה לישיבה אוניברסיטי. מפורסם, בגיל 84, היא אומרת לי, אי אפשר להפריע לו עכשיו, הוא הולך למשחק טניס. אמרתי לה, אני חצי מהגיל שלו לא יכול כבר לשחק טניס. אחרי איזו תקופה היא אומרת לי, תראה מה זה, עשינו לו עין הרע. הוא כבר לא יכול ללכת לשחק טניס. למה? הוא עבר ניתוח, אמרו לו שיש לו זוועה בברך, בגיל 84 החליפו לו את הברך, ומאז הברכיים לא עובדות כל כך חלק. 84, זה הדאגות שלו, הברך לא עובדת חלק במשחק טניס. אצלנו בן אדם שעבר צרות גיל 84 כבר על כיסא גלגלים, כבר הרגליים שלו על הראש. כבר לא יכול לזוז, מרוב הצרות. אבל מי שהוא מענייני הטעם, שטיפלו בו ככה, איך אומרים? כמו שמטפלים בכלב של מייקל ג'קסון. 20 מיליון דולר ירושה, מסאז'ים, ארוחות ככה בריאות, כן? יש כאן איזה עשיר אחד. יום אחד אמרו לי, תבוא לדבר איתו. אמרתי, אני אין לי זמן, אני לא עושה פגישות עם אנשים של כסף, גם חבל הזמן, גם באמת לא יוצא מזה כלום. אז זה שאמר לי, לא, אל תדאג, אני עושה איתו ביזנס, אני כבר עשיתי פגישה רשמית, אל תפחד, זה יצא לטובה. הוא סוחר אחד הכי גדולים בעולם לאבנים טובות, כדאי לך לבוא. באתי לשם, אז רציתי לבוא לשם, אז אמרו לי, הוא נסע לאירופה. לשבועיים. אמרתי, טוב, אני אומר לחבר שלי, מה, באמצע העבודה, עכשיו הוא נוסע לאירופה לשבועיים? אומר לי, הוא נוסע כל שנה למקום מסוים, שבועיים בשנה, הוא משלם $1,000 ליום, שם הוא בקאנטרי קלאב של עשירים, משלם $1,000 ליום, כדי לעשות שם דיאטה בריאה. כל השנה זולל וסובה, שבועיים הולך לאיזה מקום מסוים, עושים לו קצת אימונים, קצת שחייה, קאנטרי קלאב של עשירים, עם אוכל דיאטטי, ואתם יודעים, הוא סגור שם.
הוא היה יכול ארוחות שחיתות. ככה הוא הולך, ואין זה, שומעים? זאת אומרת, האנשים האלה אין להם דאגות בחיים. אז לכן לא רואים עליהם את הזקנה, שלא לדבר על כל הניתוחי פלסטיק האלה שהם עושים היום, שכבר מחזיר אותם 20 שנה בגיל. זה מזכיר לי, נסיים באיזה בדיחה, יש איזה אחד. אמא שלו אמרה לו, שמעתי שיש באמריקה איזה בקבוק ששותים אותו, נהיים 20 שנה יותר צעירים במראה. תביא לי בקבוק כזה. אמר, טוב, אני אשלח לך בדואר. שלח לה בקבוק, עבור כמה חודשים הוא מגיע לארץ, אמא שלו אומרת, טוב, נאסוף אותך מהשדה תעופה. הוא מגיע לשדה תעופה, רואה, אמא שלו חזרה 20 שנה בגיל, צעירונת. עומדת שם, פתאום הוא רואה שאמא מגלגלת עגלה עם תינוק. הוא אומר, מה? היא התחתנה מחדש? מה הולך פה? הביאה ילדים עוד? לא יכול להיות. הוא בא אליה, אומר לה, מה זה התינוק הזה? הוא אומר, איזה חמוד. הוא אומר, זה אבא שלך, שתה את כל הבקבוק. שאני... זה אבא שלך, שתה, מיד חזר להיות תינוק. בכל אופן, זה מה שיעקב אמר לפרעה. אל תדאג, אני רק נראה זקן. אבל יש לי עוד הרבה זמן להיות פה, יהיה לך עוד הרבה ברכה, אין לך מה לדאוג. ככה היה עם בנו של רבי שמעון בר יוחאי. אחרי שהוא נפטר, היה עיר סמוכה, אחבורה. סירבו לקבור אותו. אמרו, תשאירו את הגופה שלו, כי הוא היה מביא ברכה למקום. לא רוצים לתת לו להיקבר. אתם שומעים? הוא הקמע שלנו. קמע. כל עוד הוא היה, לא היו הזאבים טורפים את התרנגולים, לא היו התקפות על הלולים, שום דבר. ברגע שהוא נקבר, חזרו הצרות. זאת אומרת, זכותו של צדיק מגנה על כל העיר. זה פסוקים בתורה מפורש, עם אברהם וסדום. השם אמר, אם יהיו 10 צדיקים בעיר שכולה סן פרנסיסקו, שומעים? כולם רשעים, כולם שונאי השם, כולם שמאלנים, כולם אוהבי חמאס, כולם אוהבי עבודה זרה, כולם פרוצים. הכל שם יש. אבל אם יהיו 10 צדיקים, כל העיר תנצל בזכותם. שומעים? פסוק בתורה. לא סיפורי חסידים. פסוק בתורה. לא תגיד, אומרים בשם הבבא סאלי ששמע מהסבא שלו, ששמע מהבעל שם טוב. לא. פסוק בתורה, זה אין עוררים. אתה לא יכול להתווכח. זה פסוק בתורה, חביבי. שם כתוב שהשם אמר לאברהם, אם באמת יהיו 10 שם, לא רק להם אני אחזיק את כל העיר. כולם ינצלו בזכות 10 צדיקים שיושבים בישיבה. ומה התודה שיגידו הרשעים אחרי שהם ניצלו בזכות הבחורי ישיבה, ירקו עליהם, יגידו להם פרזיטים. שומעים מה זה? רצחת וגם ירשת? לא מספיק הם חיים בזכות התורה של אותם אברכים, בסוף יורקים עליהם ומרביצים להם מכות ועושים הפגנות נגדם, שהם פרזיטים בגלל שמקבלים 170 דולר בחודש מקופת המדינה. מה עם התיאטרון הבימה שמקבלים הרבה יותר? זה לא מפריע. מה עם הכדורגל הטיפשי, המטופש הזה, שמבזבים לזה מאות מיליוני שקלים בשנה? מה עם השוטרים ששולחים לכל משחק ומשחק, משלמים עשרות או מאות אלפי דולר כדי שיהיה משחקים שיוכלו לקלל אחד את השני כמו שימפנזות? מה עם כל זה? שום דבר, זה בסדר, מקופת המדינה. מה עם כל מיני מצעדים של תועבה שהמדינה מבטחת? מה עם כל הדברים? מה עם כל שום דבר לא בעיה. יושבים הצדיקים, עומלים בתורה כמו שהשם ציווה, הם מפריעים לכולם. תראו, אני אספר לכם סיפור, ובזה נסיים. הרב שח, הוא היה בן 15-16, בישיבה ברוסיה שם, והיו ישנים על הרצפה. על הרצפה היו ישנים, לא היה מזרונים. שנתיים הוא ישן על רצפה קפואה, נער, ולמד תורה. יום אחד הוא קיבל מכתב מהדוד שלו, שהדוד שלו לא היו לו ילדים, והדוד הזה אמר לו, מי יירש אותי? אין לי ילדים. אתה חייב לבוא ללמוד, המפעל, יש לי מפעל ענק, אתה חייב ללמוד לנהל אותו. אתה עוד כמה שנים לוקח, אני זקן כבר, זהו. מה, הוא גם הבין גם שאין לו מזרון, אז בכלל אני עשיר, יהיה לך פה בית, הכל, ויש פה ישיבות גם, לא אומר, הדוד שלו בעצמו היה דתי. הרב שח אז היה אליעזר, אמר לעצמו, כן, מסתבר שזה רעיון טוב, אני אלך, יהיה לי מיטה נורמלית, אני אלמד, ואני אלמד גם את העבודה לעתיד לבוא. הוא עמד כבר לעזוב את הישיבה, פתאום מופיעה אישה עם מזרון. אומרת לו, הילד, כן, תגיד לי, אתה מהישיבה פה, כן, מה, אומרת, אתם, שמעתי שיש לכם מחסור במזרונים. אמר, נכון, חצי מהישיבה ישנים על הרצפה.
אומרת לו, אתה יש לך מזרון? אומר לו, שנתיים אני ישן על הרצפה. אומרת לו, בעלי נפטר לפני שבוע, עכשיו קמנו מהשבעה, יש לי מזרון מיותר בבית, אני רוצה לתרום לכם את זה, ולך כיוון שאין, ואתה הזדמנת לי, קח מזרון. נתנה לו והלכה. עכשיו עומד הרב שח, ילד בן 15, תשמעו איזה דילמה, עומד להיות עשיר, לרשת מפעלים, סוף סוף יגור בבית נורמלי, משרת, יגיש לו אוכל. הוא חושב עכשיו, למה הקדוש ברוך הוא שנתיים לא שלח לי מזרון, והנה 10 דקות לפני שאני עולה על הרכבת, פתאום נזכר לשלוח לי מזרון? זה יותר מדי ברור. אלא מה השם אומר לי? אני לא רוצה שתעזוב את הישיבה. הסתובב, נכנס לישיבה ונשאר שם. כעבור זמן, ראש הישיבה היה הדוד שלו, הרב איסר זלמן מלצר, היה גאון גדול. הרב הזה הייתה לו אחות והייתה לבת, והם היו עניים מרודים. מספר הרב שח, שמעו טוב, מספר הרב שח, הוא אומר, כל בחורי הישיבה לא הסכימו להתחתן עם עניות, רק עם כאלה שאבא שלהם נתן להם דירה כדי שיוכלו לשבת ללמוד תורה, לא רצו לצאת מהישיבה. אמרו, מה, אם אנחנו עכשיו נתחתן עם ענייה, נצטרך לעבוד, כי מה, איפה היא תגור? היא צריכה לגור בבית, צריכים לדאוג לה וכו', לא מוכנים. ואמרו לאבא, אתה רוצה שנתחתן עם הבת שלך, תקנה דירה, יהיה לה איפה לגור, אנחנו נמשיך ללמוד תורה. בא הרב שח, אמר לו הדוד שלו הרב, ראש ישיבה, תתחתן עם האחיינית הזאת שלי. אין להם כלום לתת לך, שום דבר, פרוטה אין להם. חתונה צנועה, כמה אנשים, סעודה, זהו. ואומר הרב שח, אני הסכמתי, לא ביקשתי דירה, לא ביקשתי כסף, כלום, והוא היה הכי טוב בישיבה. אומר, תשמעו טוב, הלכתי לגור אצל חמי בזמן שהבת השנייה שלו הייתה גרה עם בעלה באחד החדרים, ולא היה עוד חדרים. היו צריכים לתלות סדין מהתקרה בין הזוג הראשון לבין אני ואשתי. זאת אומרת, שנינו גרים בחדר אחד, אבל כדי שיהיה פרטיות, שמו סדין בינינו לבינם. תוכל להחליף בגדים, אשתך, זה. שומעים? איזה תנאים היו? אומר, ככה חייתי אחרי כמה שנים, ואז פרצה המלחמה הנוראית, והנאצים התחילו לכבוש עוד עיר ועוד עיר, והגיעו לעיר שלנו. כל הבחורים שהיו איתי בישיבה לא יכלו לעלות לארץ הקודש, כיוון שהיו תקועים עם הדירה, לא הצליחו למכור אותה. צ'יק צ'אק, הכל קרה תוך שבועות. ולי לא הייתה דירה. לא היה לי מה שמחזיק אותי שם. לקחתי את הקצת דברים שהיה לי ועליתי לארץ. אני ניצלתי מהנאצים וכל חבריי נרצחו במלחמה. מה רצח אותם? הדירות שהם ביקשו. הקשר שלהם לאושר, לכסף, לדירה, גרם שנשארו עוד חודש, עד שסגרו את הגבולות ואי אפשר היה לצאת ורצחו את כולם. זאת אומרת, מה הציל אותו? זה שהוא הסכים להתחתן עם ענייה. אם הוא היה מבקש גם דירה, סביר להניח שלא היה לנו את גדול הדור. שומעים מה קורה פה? הוא דרך אגב, הוא זה שהקים את ש"ס. הוא לקח את דרי, אמר לו, הספרדים צריכים שיהיה להם גם כן ייצוג. עד עכשיו תלויים באשכנזים. הגיע הזמן, אתה חריף, למדת אצל האשכנזים, תקים מפלגה, ורק כעבור כמה שנים הוא הביא את הרב עובדיה יוסף. הרב עובדיה לא הקים את ש"ס, הוא רק נכנס אליה אחרי שהיא כבר הייתה מפלגה פוליטית. היא לא הייתה מי יודע מה, רגע שהרב עובדיה הצטרף, היא עלתה מאוד. אבל מי שבאמת דחף להקמת ש"ס היה הרב שח. והיום הנה אנחנו כעבור 30 שנה, אני חושב, מאז שזה התחיל, וגם כן ש"ס התפצלה, ועומדים בפני בחירות, ואנשים עומדים נבוכים, ויש מחלוקות, ומי יודע עוד איזה חיור ומלחמות עומדים ליפול עלינו בחודש, חודשיים הקרובים. נורא והיום. והכל מתפצל, וכל מפלגה מתפצלת, וכולם נגד כולם. וכמה לשון הרע הולך להיות, כמה רע יש בפוליטיקה הזאת, זה נורא והיום. ממש, הלוואי שהפוליטיקאים ידעו להתעלות ולשלוט בפיהם. שכל אחד יגיד רק מה שטוב בו, בלי ללכלך על השני. אני חושב שאם שבוע אחד יצליחו לעמוד במשימה הזאת, המשיח כבר יגיע. לא צריך להגיד כמה השני רע. צריכים להגיד כמה אני אהיה טוב.
כמה אני מתכנן לשפר את זה ומתכנן לשפר את זה, ממילא אנשים כבר יבינו שאחרים לא שיפרו את זה עד עכשיו. לא כדאי לדבר, הוא רע, הוא כושל, הוא ככה, הוא גנב, והוא נוכל, והוא זה, מספיק עם הדברים האלה. אלא מה? אני מתכנן לעשות כך וכך. אני רוצה שיהיה ככה, ואני אשתדל ככה, ואני אלחם עבור זה, ואני אלחם עבור זה, ובבקשה תצביעו בשבילי. זהו, עכשיו צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. ואם אתם שואלים אותי, עצם ומה להצביע, אני אומר, תמיד צריכים ללכת, אין שם אידיאלי, אין בכנסת אידיאלי, צריך ללכת על הרע במיעוטו. כיוון שאין מושלם, אז הולכים על הרע במיעוטו. אני רק מציע שאדם לעולם לא יעיז להצביע לשום מפלגת שמאל. כל מי שמשתף פעולה בהגנה על החמאס ועל הרוצחים הפלסטינאים, ונלחם בעד זכויות באדם, וכל מי שהולך ומתחנף לעולם ומדבר באדם ובעד הזכויות שלהם, ואלה שהולכים לנחם את ההורים של הרוצחים המתאבדים שרוצחים את בנינו יום ולילה והולכים לנחם אותם בסוכות אבלים, אלה לא רק שאסור להצביע בשבילם, אלה כל יום שהם חיים זה פשע. אנשים כאלה בכל מדינה מתוקנת, דמוקרטית אפילו, מזמן היו נכנסים לצינוק ל-50 שנה ולא היו רואים אור יום. ג'ונתן פולארד המסכן מעולם לא פגע בביטחון ארצות הברית. לעולם לא הייתה לו כוונה להזיק לאמריקה. הוא אוהב את אמריקה כאזרח אמריקאי, כמו שאוהב את ישראל כיהודי. כל מה שעשה זה ריחם על ישראל ונתן להם אינפורמציה על איראן. לא נגד אמריקה, על איראן. מה לא בסדר, מה הולך שאמריקה לא אומרים לישראל, אף על פי שהם היו מחויבים לפי הברית. הוא סך הכל אמר לישראל מה שאמריקה הייתה צריכה להגיד לישראל לבד. ועד היום כבר 30 שנה קברו אותו בבור, הוא עובר ייסורי מוות, ואף אחד פה לא מרחם עליו, לא מכפת להם ממנו. שום דבר לא מזיז להם. אם היו השמאלנים, הבוגדים האלה שיושבים אצלנו בממשלה, היו חיים פה, במדינה פה, המדינה הזאת שאמריקה שקוראת לעצמה דמוקרטיה, היו מושיבים אותם 50 שנה בגואנטנמו בעינויי פרך. לא היו מחזיקים אותם פה. מישהו היה נותן להם להסתובב פה ולסוע במכונית עם נהג? רק במדינה של שוטים, עוד יש לנו 30-40% מהעם שמצביע בעד השוטים האלה, הבוגדים. ותדעו לכם, ערבים עושים נזק, נכון, ערבים זה ערבים, אין מה לעשות, זה 3,000 שנה, ישמעאל פרא אדם. אבל מי באמת עושה את הנזק הגדול? הערבים? התורה אמרה לא, מארצייך ומחרבייך ממך יצאו. מי הביא את הערבים? מי עשה את הסכם אוסלו? מי הביא את ערפאת עם אלפי מחבלים לתוך ישראל, נתן להם רובים? יהודים, שמאלנים. בלי להיכנס לשמות, כל אחד שמבין היסטוריה יודע על מי מדובר. מי לחם עבורם? מי עשה להם, בנה להם ממשלה? מי נתן להם אוטונומיה בערים מסוימות? מי נלחם שלא תהיה חומה בגלל שזה יהרוס כמה עצי זית של כמה טרוריסטים? מי עושה את זה? רק יהודים. מי הגן על דמניוק הנאצי, האוקרני, שרצח 100,000 יהודים, ששיתף פעולה ברציחתם? מי שחרר אותו ושלח אותו לאמריקה, שיחיה פה כמו טווס? עורך דין יהודי. מי מביא עלינו את כל הצרות? הבוגדים האלה שיושבים בתוכנו, זה שהזוהר אמר עליהם ערב רב. ואני יודע שמחר ינבחו ויצעקו ויגידו פשיסט, קיצוני, הם לא מזיזים לי כהוא זה. את האמת, בן אדם שרוצה להיות עבד השם וללכת בדרכו של הקדוש ברוך הוא, לעולם אסור לו לפחד מלומר את האמת, לעולם. ואין כזה דבר ביהדות פוליטיקלי קורקט. ביהדות, בלשון התורה, זה נקרא שקרן עלוב. אין כזה דבר להיות פוליטיקלי קורקט, להיות, איך אומרים את זה בעברית, פוליטיקלי קורקט? יש לזה, לא, יש לזה איזה מין ביטוי, אני יודע. זאת אומרת, אין כזה דבר. זה רק המצאה של התקשורת השמאלנית. בתורה, או שיש איש אמת, או שיש שקרן. זה לא מעניין את התורה אם אתה יושב בכנסת על כיסא מאור, או שאתה יושב בסלון שלך בבית, או שאתה עומד מול הטלוויזיה. זה לא מעניין אתה. הקדוש ברוך הוא יודע, או שאתה איש אמת, או שאתה איש שקר עלוב. כן, אנשי דמים, אנשי כזב, אנשי כזב ומרמה לא יחצו ימיהם, כתוב. תועבת השם, כל גבל לב, מדבר שקר תרחק.
יש עשרות פסוקים כמה הקדוש ברוך הוא מתעב את השקרנים הצבועים האלה. יום אחד מחייכים למועמד הזה, ולמחרת הולכים עושים עסקה עם המועמד השני, ומתחנפים לרשעים, ויושבים ומשפחים אותם. אוי לנו, בגלל זה המצב שלנו כל כך נורא, בגלל זה גם מזלזלים ברבנים היום, מה אתם חושבים? מה גרם שפתאום תוך 50 שנה יש זלזול כזה נוראי ברבנים שהם תלמידי חכמים כאלה גדולים? כל ההתנהלות הרופסת והחנפנות שמתחנפים לרשעים ולא עומדים על שלנו ועל האמת של התורה, ואז מקבלים רושם שהתורה היא פוליטיקה אלא מכשיר בידי הרב כדי להשיג את מבוקשו, אז ממילא בזים לנו. אם היו רואים שאנחנו לעולם לא נכנעים לשקר, לא בשביל כסף ולא בשביל כבוד ולא בשביל כיסא בכנסת, אלא עומדים על שלנו, אז ממילא כל הבוז הזה היה הולך ונעלם. וחבל, כי יש הרבה אנשים שהם תלמידי חכמים גדולים, כיוון שהם פוליטיקלי קורקט, מגיע רגע והם נשרפים וכולם בזים להם ונהיה חילול השם שאין דוגמתו. לכן אני אומר לכם רבותיי, אין מה לפחד מכל אותם ערב רב, לא משנה שיצעקו ויפגינו ויקראו לך פשיסט וגזען, אין מה להסתכל עליהם. אני אומר שכלב נובח שאתה הולך ברחוב באיזה חצר של בית, זה סך הכל כלב נובח, אף אחד לא נפגע ממנו, כי אף אחד לא ציפה ממנו לכלום. אם היינו מצפים שהכלב הזה יהיה דיפלומט, אז היינו נפגעים ממנו. כיוון שאנחנו מבינים שהוא כלב חסר שכל, שוטה, אז אנחנו לא נפגעים ממנו. כשבא בוגד ערב רב צאצא של עמלק ועומד בכנסת ומדבר נגד יהודים ונגד תורה ונגד היהדות ונגד חכמים ונגד כל מה כל חייל שמוסר את נפשו בעד הארץ, אחד כזה יש מה לצפות ממנו? אחד כזה יש מה לצפות ממנו? אחד שעומד בכנסת ומגן על הפושעת הזאת שעמדה על האונייה והרגה חיילים במו ידיה עם כל הטורקים המוסלמים הפשיסטים, שיושבת ומקבלת משכורת מהמדינה, ובא אחד אחר ומגן עליה בשם הדמוקרטיה, אלה אנשים שראויים להיות המנהיגים? אלה מרגל שמסר סודות לחיזבאללה וברח לקטאר, ויושב שם ומקבל משכורת מהממשלה שלנו, שיהודים שאין להם מה לאכול משלמים מיסים כדי לשלם למיליונר הבוגד הרוצח הזה שיושב לו בארמון בקטר, ואף אחד במדינה הזה לא, אין, על זה אין דמוקרטיה, זה שוויון זכויות. מגיע לו, הוא היה חבר ממשלה, שומעים מה הולך פה? שקר הזה חייב להתפוצץ בסוף, סוף השקר ליפול. שקר, למה כתוב שקר? עומד על רגל אחת, שין רגל אחת, קוף רגל אחת, רש רגל אחת. אמת עומד על שני רגליים, א' שני רגליים, מם שני רגליים, ת' שני רגליים. אמת היא אותה אמת, א' זה אותה ראשונה, ת' זה אותה אחרונה, אמת. לאורך כל הדרך זה אותה אמת. שקר הם רק זמניים, קוף שין רש, וגם מבולבל. היה צריך להיות קוף שין רש, נהיה שין קוף רש. זאת אומרת, במילים של אמת ושקר רואים את המהות שלהם. ומה יהיה סופם? האמת היא תהיה אותה אמת, אותה תורה שקיבלנו היא התורה שתכריע, ומי שילך בתורה הזאת ינצל, ומי שלא ישלם מחיר כבד. ככה זה היה תמיד, כל המעגלים ההיסטוריים תמיד יראו, מי שדבק בתורה ניצל, מי שלא, לא נשאר מנו זכר, מי שנלחם בתורה לא נשאר מנו זכר, מי שלחם בעד התורה נשאר לעד ולעולמי עלמים. שומעים? חנוכה, מה זה חנוכה? זה מה שאני כל הזמן שואל, מה שונא התורה בכלל חוגגים חנוכה? חנוכה זה צריך להיות יום אבל בשבילם. הרי חנוכה מסמל את ניצחון התורה לשמאלנים ערב רב שונא התורה. מה הם מדליקים חנוכיות ושרים מעוז צור ישועתי? הרי הם לא מאמינים במעוז צור ישועתי בכלל. מה זה השקר והצביעות הזאת? הבנתם מה הולך פה? כל בלוף אחד גדול. הגיע הזמן שמישהו יאמר את האמת, וכל מי שיש לו אומץ ואמונה וביטחון בהשם, אין לו מה לפחד. שינבחו, מה אתה דואג? והשם נהל את העולם. אתה מפסיד מפה, תרוויח פי אלף במקום אחר. השם סוגר דלת, פותח עשר במקום אחר. מה אתה דואג? הכל ניסיונות. וגם אם ירצחו אותך עבור האמת. נגיד שירצחו. את הנביא ישעיה רצחו עבור האמת. כולנו היינו מתים להיות איפשהו, כבר אלפי שנה. את מאיר כהנא רצחו עבור שהוא אמר דברים שהם כולם מבינים שזה אמת. לא כולם, לפחות חלק נכבד מהם, יש עדיין שקוראים לו פשיסט וגזען.
למרות שהוא הציע לערבים כסף. תנו לנו לקנות את האדמות שלכם, את הבתים, ותצאו מפה, זה ארץ של יהודים. נקנה ממכם, לא נגרש. אתם גירשתם אותנו מארצות ערב, לא נתתם לנו פרוטה. כל מה שלנו גנפתם. אנחנו מציעים לכם מחיר מלא. יש לך בית ביפו, תן את הכסף, קח את הכסף, תחזור לאיפה שבאת. תחזור לערב הסעודית. היה גם גנדי, רחבעם זאבי, הוא גם אמר את אותו דבר. גם אותו רצחו, אל תפחד. אין דבר יותר טוב מלהירצח על קידוש השם עבור זה שנלחמת עבור האמת של ארץ ישראל או של התורה. מאיר כאן לפחות היה רב, שומר מצוות. זאבי למיטב ידיעתי לא היה שומר מצוות, אבל הבן שלו חרדי. נו, ברא מזכה אב, מקווה שזה הועיל לו, ושהוא נהרג על ארץ ישראל, להגן על יהודים בארץ הקודש, אני מאוד מקווה ויודע גם שזה עזר לו ביום הדין. אבל אין מה לפחד, אין מה לפחד. גם אם נשלם את המחיר, זה רצון השם. מי שצריך למות, מת בדיזינגוף שחוצה את הכביש. לא צריך להילחם בחמאס כדי למות. חסר כאלה שעולים לאוטובוס ומתים. חסר כאלה שפתאום הוולבים בלב מסתמים להם והם נופלים ומתים. חסר כאלה שלקחו איזה סם לא נכון, והנה ארבעה עכשיו באשדוד, פתאום קיבלו הרלך רצינית וכולם במצב קריטי. על איזה סם לא נכון שלקחו, חסר דרכים למות היום, חסר תקלות, חסר טעויות של רופאים, חסר, הנה, כל יום כמעט מישהו נרצח בארץ, הנה אחד רצח את אשתו, לעיני הילדה, לא ישנתי עד 5 בבוקר בלילה, ששמעתי את המעשה הזה, שבן אדם בראשון לציון רצח את אשתו, אחד בן 50, אישה בת 40 ומשהו, תקע על הסכין בלב כמה פעמים, והילדה ראתה את זה. שמעתם כזה דבר? כל יום שני וחמישי יש בארץ כאלה דברים. נורא והיום מה שקורה היום. בלי תורה, תראו לאן נדרדרנו, ואף אחד לא פוצה פה כמעט. כמעט ולא שומעים כלום. גם מי שיודע מה להגיד, פוחד להגיד. זה יפגע בו בסקרים. יגידו לו גזען. יגידו לו חשוך. יגידו לו פשיסט. יגידו לו כל מיני דברים, יגידו לו, הוא פוחד, מה יגידו עליו בסקרים? מה יגידו עליו בבית דין של מעלה? הוא לא רועד. מה השם חושב על הצביעות שלו? לא מזיז לו. מה יעלה בגורלו ביום הדין הגדול והנורא? לא מזיז לו. מה יגידו עליו כמה שמאלנים אוהבי חמה? זה מזיז לו. אם יכתבו עליו קצת דברים בתקשורת, זה מפחיד אותו. אז לכן הוא אומר להוריד פרופיל, חבר'ה. לא להתגרות בדוב הרוסי, להוריד פרופיל. יהי רצון שנזכה כולנו להיות אנשי אמת, רוטפי אמת, ולא זזים לעולם, שנאמר לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי, הוא מודה על האמת ודובר אמת בלבבו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.